שלום לכולם, שמחים שהצטרפתם אלינו. אנחנו ננסה היום אולי להבין איך מורידים לקרקע את כל המונחים הגדולים האלה של השפעה, קהל, קהילה, ואיך הם נוגעים אלינו, אנשים שככה רק קמים בבוקר ממצמצים, וכבר קלוד ממצמץ יותר ביעילות מהם, וגם כותב איזה שורת קוד על הדרך. אני חושבת שאולי כולנו חווים איזושהי ככה תנועה טקטונית מתחתנו, שגורמת לנו לערער על מה שידענו על עצמנו, והערך שלנו זה גם מול ליי-אופס בחברות הייטק שככה חשבנו שהן מבטיחות, והמסלול הבטוח להצליח, ומי חשבנו שהם בכלל אנשים משפיעים, פוליטיקאים, שרים, מנכ"לים, ופתאום זה יותר משפיענים או אנשים שלא יודעת, יש להם עסק לדשא סינתטי, אבל יודעים לעשות סרטונים בטיקטוק שהאלגוריתם אוהב. וכל זה אולי גורם לנו לשאול את עצמנו כמו איזו רוטינה חדשה, את השאלה הזאת של מי אנחנו, מה יש לנו להביא, ואיך אנחנו אולי משפיעים בחלקת אלוהים הקטנה שלנו. אז אני אשמח מול הפאנל שכאן, של משפיעים, משפיענים, משפיעים על המשפיענים, אולי רגע לספר, גם לעזור לנו לנווט בתוך כל השאלות הגדולות האלה. אז אולי נפתח רגע בהיכרות, כל אחד יספר טיפה מה הוא עושה ומתי הוא הרגיש שהוא משפיע. טוב, אז שלום לכולם, משמח להיות כאן, אז כמו בית, אני מניחה שכל מי שנמצא כאן מרגיש ככה. לי קוראים סיגל, אני משדרת בערוץ 12 קשת, כל בוקר מי שקם מוקדם אז רואה אותנו בחדשות הבוקר, וחזאית מזג אוויר, כתבת, הרבה שנים בעולם המדיה, גם בעולם עסקי, אז ככה שילוב של שני העולמות, כיום בערוץ 12 וגם ב-V1, זו אפליקציית תוכן שקמה לפני כשנתיים מבית קשת. שואלת מתי הרגשת שאתה משפיע? אני חושבת שאנחנו מרגישים את זה על בסיס יומיומי, בפידבקים שמקבלים מהקהל, על כל דבר, בין אם זה לשלוח, אני יכולה להגיד אפילו בפלטפורמה שלי, זה תמונות שאנשים מצלמים, או שתגובות, או שאלות. זהו, אבל ממש כל דבר, וזה אפילו יפה לראות אנשים, שזה משהו שהולך ומתגבר, שאנשים שולחים תמונות ורוצים שזה יופיע, ואז מעלים את זה לרשת, ואז יש את התיוג, וזה מעין מעגל כזה שממש קהילה שנבנתה, אני יכולה להגיד לפחות במקרה שלי, קהילה מדהימה שאפילו כבר הגיעה לרמה של הכירויות אישיות, שזה מאוד מאוד מרגש. כן, יש, אנחנו נדבר על זה עוד כאן הרבה כמובן, אבל כל הנושא של ה-AI וכל הנושא של אין סוף אינפורמציה שחלקה לא אמיתית, זה התפקיד שלנו פה כל כך חשוב בהיבט הזה, ואני מרגישה שכשאנשים מקשיבים לי, לנו, לכל מי ששותף לעשייה הזאת, אז לפחות הוא יכול לסמוך, וזה אני חושבת הדבר הכי חשוב בהשפעה. טוב, אז אני יונתן יופה, אני עובד בישראכרט, אני מנהל את המוצרים הדיגיטליים של הלקוחות העסקיים, ואני גם אינפלואנסר כבר משהו כמו עשור. התחלתי אי שם בתואר, ובאמת התחיל מאיזושהי כתבה שהייתה על אנשים מגניבים ששווה לעקוב אחריהם באינסטגרם, ומשם זה פשוט התפתח. הייתה תקופה במהלך התואר שזה גם היה העיסוק העיקרי שלי, ואיפשהו החלטתי שאני צריך לדעת כמה כסף נכנס לי בסוף החודש, ואמרתי אוקיי, אני אעשה משהו עם התואר, וזה בעצם הפך לסוג של תחביב. וזהו, ובאמת אני משפיע בעיקר בעולמות של הלייפסטייל, אם זה טיולים, מסעדות, אופנה, אירועים שכיף ללכת אליהם, ומתי הרגשתי שאני משפיע. אני באמת חושב שזה בעיקר הפידבקים מאנשים, שפתאום את רואה אנשים שהולכים למקומות שאת הולכת, ושואלים אותך, ומדברים איתך, ובאמת יש חיבור עם הקהל, וזה מה שנותן את ההרגשה הזו. תודה. אהלן, אני עטי שולברג, ואני מאוד מתרגש להיות פה, אני לא היחידי.
אז אני חושב שאני חוויתי, קודם כל אני מכיר את ההשפעה מתוך המכונה ובתור המוצר. אני עובד בטיקטוק ישראל, בחטיבה העסקית, ואני מוביל אסטרטגיות ברנד, זאת אומרת שאני עוזר למותגים לבנות את עצמם בארצות הברית, באירופה, בדרום אמריקה וכן הלאה. ואני גם מוכר מהמסך, למי שזוכר ולמי שלא, היום יותר בלינקדאין, אבל בשנת 2015 אני השתתפתי באח הגדול למעשה, ואז אני חושב שהבנתי די טוב מה זה אומר השפעה. כי 15 הדקות שלי הפכו למפלצת, חודשיים בעצם הספיקו לאנשים בעצם להרגיש כמו אחים שלי, אחיות שלי, סבא וסבתא שלי, וגם ציפו ממני להרגיש את אותו הדבר. וזה היה מאוד מאוד משונה ומוזר ומאוד overwhelming, ומצד שני גם הרבה אינטרס. אתה לא יודע מי ניגש אליך עם אינטרס, עם אג'נדה, שזה גם חלק מהאפקט הזה. אבל בסוף, זה מין אנקדוטה, אבל כאילו לפני איזה כמה חודשים, הכנסתי ל-ChatGPT, היום זה קלוד, אבל זה לא משנה, שטויות שלי, את כל מעללי, את כל אורחות חיי, אמרתי לו, תעשה מחקר עומק על עצמי, ואני מתחיל לקרוא ונופל לי האסימון. במשך 15 שנה אני ברחתי מלהיות פליט, ריאליטי, ברחתי מהדבר הזה, אתה סלב כזה, נכון? ולמעשה אני רואה שאני חוזר שוב ושוב לאותם המקומות, פשוט בשינוי אדרת, אם זה טיק טוק או לינקדין או הרצאות, או אפילו הזוגיות שלי התחילה מול המצלמות ועל הבמה. אז מה שבעיניי מסמל השפעה יותר מהכל זה חיבור לאנשים. אני אוהב אנשים, אני אוהב שמגיבים אליי אנשים, ואני מקווה שההשפעה שלי היא חיובית וטובה. זהו. אני ממש מתרגשת להיות פה. אני חושבת שלפני שנה לא יכולתי לדמיין שאני אהיה במקום הזה. הקיץ שלפני שנה היה ממש שונה מהקיץ הזה, וקרו בו כמה דברים משמעותיים. הייתי סטודנטית, אני עדיין סטודנטית לעבודה סוציאלית, שנה ב', אמא חד-הורית לילד בן 3, גרה פה במעונות ברושים, ממש קרוב, לי לא היה פקקים. ועבדתי בחנות בקניון רמת אביב בשביל 37 ש"ח לשעה, והיה קשה, היה מורכב ממש. ואז זה היה אחד הדברים שממש התביישתי בהם. זה שאני אימא ואני חד-הורית ואני צעירה, כי באוניברסיטת תל אביב זה לא כזה רגיל. והרגשתי שזה מאוד מנהל אותי, הבושה הזאתי. ובמקביל גם יצרתי קצת תוכן על החיים שלנו כאימא וילד שגרים במעונות סטודנטים. ויום אחד אמרתי, יאללה, אני פשוט אעשה את הרילס ואני אספר את הסיפור שלי על מה קרה ואיך נכנסתי להיריון ואיך התחלתי ללמוד. וקמתי בבוקר והיה לו 2 מיליון צפיות, וזה היה כזה רגע שפתאום אמרתי, קורה פה משהו, כזה, אני מבינה שיש פה משהו שאנשים רוצים לראות משהו אותנטי, וזה היה מצולם גרוע, וזה היה כזה מצלמה רועדת, אבל היה פה סיפור אמיתי. וחוץ מזה ניסיתי להתמיין לחברת וויקס, ולא התקבלתי, קיבלתי איזה מייל דחייה גנרי, וכתבתי על זה פוסט בלינקדין, והוא גם נהיה מאוד מאוד ויראלי, ובעקבותו פנתה אליי מגייסת מחברת הייטק בשם טידס, לשעבר Outbrain, והפכה אותי למנהלת סושיאל. ואני חושבת ששתי הנקודות האלה, שזה כזה לשחרר איזשהו בושה, איזשהו פחד, משהו שכזה, אני מפחדת שאנשים ידעו עליי. ואז יוצא החוצה, ואנשים מזדהים ואומרים כזה, תודה שנתת לי קול, תודה שנרמלת, כאילו, לנרמל זה המילה הכי מעצבנת בעולם, אבל תודה שנרמלת, זה כאילו ההשפעה, והעולם מגיב לזה בעיקר עכשיו, בעולם ה-AI. שלום, אז אני חן זנדר, אני כתבת בחדשות 13, כתבת מגזין, מגישה מדי שישי תוכנית בוקר, שבועית. אני חושבת שאנחנו באופן כללי בחדשות משפיעים כל הזמן, שאלה אם אנחנו משפיעים לחיוב או לשלילה. אנחנו משפיעים על המתח החברתי, אנחנו משפיעים על שיחות הברזייה, אנחנו משפיעים, ואני חושבת שמתי הרגשתי שאני משפיעה, כשהצלחתי באמת לעורר שינוי או לתקן. זה קורה בכתבות שבאמת אנחנו משקיעים ומנסים, רואים איזשהו שינוי, אם זה חקיקת חוק כזו או אחרת, או שינוי תקנה, וזה בעיקר, אני חושבת, מה
מעניין אותי וחשוב לי. אנחנו רואים את ההשפעה מאוד מאוד דרמטית, אם זה של באמת המשפיענים ברשתות, ואם זה של מהדורות החדשות, ואנשים שנמצאים בכל המדיה הקיימת. השאלה היא לאן לוקחים את זה, והיום זה מאוד מבלבל. אפשר בקלות ליפול ולייצר איזשהו גל שהוא עלול להיות מאוד מאוד שלילי. אז אנחנו כל הזמן הולכים על חבל דק. אז תודה לכולכם, כל אחד באמת מגיע לזה ממקום אחר לחלוטין. אני חושבת שאפשר להסכים שיש כאן איזשהו משולש קסם כזה של אלגוריתם, קהל ויוצרים. וכל אחד מכם באמת בחלק אחר של המשולש הזה, ותמיד השאלה זה מי יותר חזק עכשיו בימינו, גם ביחס ל-AI וגם ביחס לזה שכל השינויים האחרים שדיברנו עליהם. אולי תספרו רגע על הנקודה שאתם נמצאים בה, ואיך אתם מרגישים שהיא מתחזקת, או איך אתם מוצאים את עצמכם מחדש בתוכה. כלומר, אני אעשה בזה טיפה סדר בשאלה הזאת. אם אתם לצורך העניין, נגיד אתה שעובד בטיק טוק וככה אחראי על האינטרנט, אולי לפעמים זה מרגיש, זה אתה. מה הכוח של האלגוריתם? או חן שבאמת יוצרת מהכיוון של פאבלישר, של כיוון של ערוץ טלוויזיה, מה את מרגישה שהכוח על להביא משהו לדיון, ומשהו שאולי לא היה קודם בכותרות, ואת יכולה להביא את הזרקור הזה, וכל אחד והמקרה שלו. שאלה מעולה. אני חושב שכל הזמן מדברים על האלגוריתם. כאילו האלגוריתם. ואני חושב שבסוף, צריך להבין שהאלגוריתם הוא מראה. האלגוריתם הוא מראה, כמו שיריב אמר, בסוף אנחנו כקהל מצביעים בסקרול, בסדר? יש איזו אדפטציה אלינו בעצם, אל העדפות שלנו, אל התכנים שאנחנו צורכים, אל התכנים שאנחנו יוצרים. ולכן יש הרבה יותר כוח לקהל וליוצר על כל המשולש הזה. מהצד של היוצרים, ואני חושב שפה ה-unlock, שכל בן אדם עם 3,000 עוקבים או ומטה, בסדר? יכול לייצר טרנד, יכול לייצר השפעה על מיליוני אנשים, כאילו טרנדים לא נולדים יש מאין, האלגוריתם לא מפיץ טרנד יש מאין, וכאן המקום באמת של האינדיבידואל והיכולת שלנו לייצר השפעה. וזהו, ויש גם, יש אחריות על כל פינה במשולש הזה. אני חושבת שהיום אנחנו הבנו את זה ממש ב5 שנים האחרונות, שאנחנו מפסידים בגדול לסושיאל. אנחנו משודרים ב8 בערב או לאורך היום, בסוף כבר הדיון החל בבוקר כשאותו בחור העלה את הריל ועורר דיון אחר, ואנחנו כבר משדרים את הכתבות על הטרנד בטיק טוק, על הדיון שנוצר בעקבות התגובה, אז אנחנו מרגישים שאנחנו מאחור, אנחנו עדיין לא יודעים, לפחות יש כאלה שהשכילו לעשות, או כבר פיתחו את האפליקציה, ו-V1, ברור שכל ערוץ וההספק שלו, מי שחשב נכון ועשה את זה בשלב מוקדם, גם מצליח אולי לצמצם את הפער, אנחנו מבינים שאנחנו מאחור, אנחנו מנסים להבין איך אנחנו ממציאים את עצמנו מחדש כעיתונאים. אני יכולה להגיד לך שאנשים בטלוויזיה בבעיה גדולה. יש שממש עובדים בזה, וזה הדבר הנכון לעשות, ואנחנו מבינים שהתחרות היא לא ערוץ אחד מול השני, אלא ערוצי הטלוויזיה, כלומר שהסושיאל מקדים אותנו בענק. אני רוצה רק להגיד על הקהל, שאת שאלת למי יש את הכוח, ואין ספק שהכוח הוא אצל הקהל, ואחת הסיבות זה שיש לו כל כך הרבה מגוון ומבחר, והוא יכול היום לעקוב אחרי זה ואחרי זה, והוא לא צריך עכשיו להיות נתון למספר מצומצם של משפיענים או מדיות או גופי תקשורת, ומיום ליום זה רק הולך וגדל, וכמו שאמרת, כל אחד עם כמה אלפים אפילו כבר יכול להיות, כבר לייסד טרנד, אז הכוח הוא אצל הקהל, והקהל יבחר, צריך לתת לו קרדיט לקהל,
והקהל יבחר במי שהוא יסמוך עליו, ובמי שיהיה עקבי, ובמי שייתן לו ערך, ולכן אני אומרת שהקהל תמיד צריך לתת לו את הכבוד שמגיע לו. זה לא רק לתת ערך לקהל, זה באמת לייצר איזושהי קהילה. אז ברגע שאת מעלה תוכן, את עקבית, את מעלה את התוכן שלך, זה האני מאמין שלך באיזשהו מקום, ואת ממש יוצרת קשר עם האנשים שעוקבים אחרייך. בתור יוצר תוכן, זה משהו שלדעתי לפחות מאוד מאוד חשוב, ובאמת יוצר את החיבור הזה שלך עם האנשים שעוקבים אחריך. תראי, זה באמת, זאת שאלה קשה. זה לעשות את מה שאת אוהבת, מה שאת מאמינה בו, מה שאת טובה בו. בסופו של דבר, האנשים הגיעו לעקוב אחרייך בגלל הסיבה הזו. אם את נאמנה לעצמך ולערך שאת מביאה, נראה לי שאנשים ימשיכו לעקוב אחרייך, ואת רק תחזקי את הקשר מול העוקבים שלך. היה תקופה שקראתי לעצמי עובדת סושיאלית, ואני חושבת שהרבה מהלימודים שלי בעבודה סוציאלית תרמו לי ביצירת תוכן. בעבודה סוציאלית מתמקדים גם הרבה בקהילה ויצירת קהילה, והבנה של איך קהילה עובדת ואיך יוצרים פתרונות בתוך קהילה. ולזהות את הכוחות שיש לאנשים ואת הקשיים ולהבין איך אני עושה את הג'וינינג ואיך אני מתחברת. ואני חושבת שכל העולם הזה של להביט החוצה ולא רק פנימה, לא רק כזה כל הזמן להגיד תראו אותי, תראו אותי, תראו אותי, אלא גם לשאול כזה למה אנשים פוגשים אותי. כי בסוף אני בטוחה שכל 2 מיליון שראו את הרילס, לא אכפת להם בכלל מי אביה. אכפת להם הם, כאילו, הם מעניינים את עצמם, וכנראה משהו בתוך הסרטון הזה פגש אותם. תמיד לזכור שאנשים פוגשים קודם את עצמם בתוכן שלכם, ואז משם זה מתחיל. אתם מרגישים שליצור הזדהות עם קהילה זה בהכרח אומר שאנחנו צריכים לחשוף משהו מתוכנו? כלומר, לשים משהו ביוגרפיה על עצמנו, לספר על עצמנו, כי הרבה פעמים, הרבה אנשים שם בחוץ רוצים באמת להיות בסושיאל, להביא את העשייה שלהם קדימה, אבל יש את התחושה הזאת של וואו, אני לא רוצה כל כך להיחשף ברשת, או אני לא רוצה לשים את הפנים שלי שם, איך בכל זאת אני יוצר עניין במה שאני עושה? אני חושב שאתה לא צריך לעלות מול המצלמה בתחתונים בשביל לייצר אותנטיות. כאילו, בסוף אתה לא חייב לחשוף את כל אורחות חייך בשביל לייצר קהילה שמקבלת ממך ערך. ואתה יכול לבחור את הערך שאתה נותן. אתה לא חייב לתת את כל המכלול, כי אנשים נורא מפחדים לחשוף, כי הם אומרים, אני לא מושלם, אני לא יציר, אני לא כלי לשלמות, אני בן אדם מורכב, ומה אם לא יאהבו, ומה אם כן יאהבו. בסוף כן יש פה נרטיב שאתה יכול לספר, ואתה יכול לבחור לספר אותו, ולכל בן אדם יש מה לתת, ולכל בן אדם יש את הסיפור הייחודי שלו והזוויות המאוד מאוד ייחודיות שלו, ואני חושב שמי שמיטיב למפות את המקומות האלה, ויודע להנגיש את זה, זה הערך, כאילו וכמו שאמרנו, יש פרגמנטציה מטורפת של הסושיאל, יש מקום לכולם, יש 1000 גלקסיות, והן מתחלקות למיליוני נישות שונות, ולכן, כן, זהו. לא יודע איפה התחלנו, אבל כאן... אני רוצה להגיד בהקשר הזה שהקהל, מה שחשוב לו זה אותנטיות. אם הוא יראה מה אכלתי בבוקר או מה אכלתי בערב, נראה לי שזה פחות חשוב לו. זה יכול להיות נחמד, אבל זה nice to have, זה לא משהו חשוב לו אותנטיות, לדעתי מעל הכל, במיוחד היום, זה נראה לי שזה הדבר שאסור להתפשר עליו בשום מחיר. אותנטיות, אגב, זה לא פשוט לראות אותך בוכה ברגעים הקשים ודברים כאלה. אז פשוט מה שאת מביאה, מה שאת מוכנה לחשוף, מה שאת מרגישה בנוח לחשוף. כן, בדיוק. כל עוד זה לא מאולץ, זה באמת עובד פשוט. אני ממש מתחברת לכל מה שאמרתם. זה מזכיר לי שבתיאוריה של קבוצה, אז מדברים על זה שלאנשים יש תפקידים שונים בקבוצה. תמיד יש את הליצן, את הבן אדם שהוא כזה סופר לוגי ומנתח את הכל, את הבן אדם שנחשף כדי לגרום לאנשים אחרים להרגיש בנוח. אז גם ממש כמו, כאילו, אם הסושיאל הוא גם סוג של חברה מקבילה,
אז אנחנו רואים, יש אנשים שהתוכן שלהם יהיה סופר לוגי, והם יסבירו וינתחו תופעות, ולא נדע שום דבר על החיים שלהם, על המשפחה שלהם, על היום-יום שלהם, איפה הם גרים, ויש אנשים שמאוד ייפתחו רגשית ויבכו, ויש אנשים שיעשו מלא צחוקים וחיקויים, אבל אנחנו לא באמת נדע מי הם, אז ממש כמו שבחיים האמיתיים אנחנו מציגים את עצמנו בצורות שונות, כי אנחנו אנשים שונים, זה ממש קורה גם בסושיאל. אני יכולה להגיד שאני שומעת אתכם ואני חוזרת כל פעם לאיך אני רוצה, מה אני רוצה להציג בסושיאל. מצד אחד אני מאוד מאוד רוצה להיחשף, מאוד רוצה, מבינה שלשם זה הולך ואני צריכה לבנות את עצמי, ומצד שני אני אומרת, רגע, שנייה, איך אני נתפסת? אחותי הקטנה נרצחה ב7 באוקטובר במסיבת הנובה, וזה דבר שמאוד מאוד מעסיק אותי, כמובן מאוד משנה את העולם, משנה גם קצת בעולמות התוכן, בעיקר גם בעולמות התוכן שמעסיקים אותי בעיתונות. וכל פעם אני אומרת לעצמי, רגע, לפעמים בא לי, אני רוצה שנייה לחשוף, אבל איך אני אצטייר? אני רוצה ללכת עם הטיקט של האחות השכולה? לא, רגע, אני העיתונאית הרצינית, אני לא... ואז כל פעם הדיון והדילמה הזאת בראש שלי, פשוט אני מוותרת כבר על החשיפה, ואני אומרת, יאללה, נו, בוא, נמשיך. אני פשוט משתפת את מה שמתייגים וזהו. אז אני טועה, כאילו, ברור שהאותנטיות היא סופר חשובה. ואני אומרת, אם אני כבר מעלה, אז אני סופר אותנטית ונותנת, וככה פותחת וחושפת. ומצד שני, מה נכון לי? שוב, אם אתה הולך, כל הקריירה היא בסושיאל, זה הכי נכון, אתה כאילו all in. מצד שני, אם אתה מחלק את עצמך, ורגע, מצד שני אתה רוצה שנייה לבנות את הדמות גם בטלוויזיה, לא לבנות את הדמות, אבל להישאר נאמן לדמות בטלוויזיה, מה אתה נותן וחושף גם בחיים הפרטיים כן, יש ממלכתיות היום? עדיין צריך להיות ממלכתי בטלוויזיה, או שמשהו בזה נשבר? נשבר, בטח. נפרץ הסכר מזמן, הממלכתיות מתה. ועדיין חליפות וכל הדבר הזה. עדיין חליפות, ברור, כי זה באמת, וגם, הרבה יותר משוחרר, אבל זה תלוי איפה, וזה תלוי באיזו שעה, בעיניי, אבל שוב, היום הדעות מאוד מאוד משתנות, אז כן, אנשים אומרים לנו, צריכים שתהיו יותר נגישים, יותר אנושיים, תדברו יותר לקהל, פחות להיות טכניים, ומצד שני, גם אנשים אוהבים אנשים שמשדרים אמינות, את העיתונאים המוכרים, לאו דווקא אלה שקצת יותר משחררים, עוד נאמנים לממלכתיות. אז ככה, אנחנו כל הזמן נעים על התפר הזה. אבל בכל הנושא של עולמות הסושיאל זה בהחלט עבודה מאוד מאוד קשה בשבילנו, להבין מה אנחנו. אולי נדבר גם רגע על הקלות הבלתי נסבלת הזאת של לעשות תוכן היום עם ה-AI, לירן דיבר על זה קודם, אני פשוט נכנס לצ'אט, כותב לו, צ'אט תן לי כמה רעיונות, או מפעיל את האבטר שלי והולך לישון, ועם זאת ברוב ההצפה גם צריך לייצר תוכן אולי ברמה מאוד מאוד גבוהה כדי להתבלט. איך אתם רואים את זה? במיוחד שיש היום ברשת המון סלופ, מה שנקרא AI סלופ, איזשהו הצפה של תכנים. אני רוצה להגיד משהו לגבי זה, באמת שיש הרבה מה להגיד. קודם כל, כשאני מראה בשידור משהו מאוד יפה, השאלה הראשונה ששואלים אותי מהפאנל זה AI, כאילו זה כבר, אני כבר רגילה לשאלה הזאת, אז כן, זאת אומרת, זה גורם לנו לעבוד הרבה יותר קשה, ובצדק, כל חומר שאנחנו מקבלים לדעת בדיוק מאיפה המקור שלו, לבדוק את עצמנו כמה וכמה פעמים ולדעת שזה אכן אמיתי ואין פה איזושהי תרמית. אני רוצה להגיד בהקשר הזה, למשל משהו שאני חווה אותו, יש את הנושא הזה שכולם מדברים עליו, על אינדקס הקרינה שאנחנו מכירים. אינדקס הקרינה זאת קרינת השמש שהיא מזיקה, באיזה שעות לא להיחשף לשמש, מתי צריך קרם הגנה, ואתם יודעים שיש הרבה מאוד סרטונים שבאים, ובטיק טוק יש כל הזמן את הטרנדים שמחפשים דווקא מתי אינדקס גבוה, כן ללכת להשתזף. אני כל יום מדברת על זה, ואני מרגישה אחריות, כי ואנחנו גם נותנים לזה מקום בתוכנית, מבחינת הזמן, להגיד, לא, כשהאינדקס גבוה, לא להיחשף לשמש, כן להשתמש בקרם הגנה. זה לא, כאילו, עושים המון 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 עבודה, כי ה-AI וכל הסרטונים שיש, הם אומרים, מה פתאום? זה נכון, זה פייק, אז זו מלחמה שלנו שהיא יומיומית, והיא מאוד מאוד חשובה, והלוואי ונצליח לשנות משהו בזה.
אבל זה קשה, זה ממש קשה, ואני גם שומעת כל הזמן, כותבים לי, אבל אומרים שזה, בטיקטוק יש סרטונים שאומרים שזה בסדר. אז נכון, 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 אז זאת דוגמה אחת מיני רבות. אני חושב באמת שהמלחמה בפייק ניוז זה לא משהו חדש וזה לא משהו שהגיע עם ה-AI, זה משהו שהיה הרבה לפני. יכולת לראות את זה עם הרבה מאוד דוגמאות, וזה באמת לא משהו חדש, וזה כאן כבר שנים. ואני חושב שהקטע עם AI היום זה שהוא יכול לייצר המון המון תוכן. הקרב היום הוא באמת יותר על הקהל. יש לנו הצפה של אובר תוכן, ויש בסך הכל כמות אנשים מוגבלת. זה שהיה יכול לייצר לך עכשיו 10,000 פוסטים בשעה, זה לא אומר שיש מי שיראה את הפוסטים האלה, וזה לא אומר שזה משהו שיעורר משהו. אז בעצם את צריכה לייצר תוכן שמעורר משהו אצל מי שעוקב אחרייך בעיניי. אני אדבר מהכובע האישי שלי קודם. אני עברתי את היצירה שלי ללינקדין, שזו פלטפורמה כאילו נתפסת כקרה, פלטפורמה קרייריסטית, כותבים שם על נושאים של קריירה, של מוצרים, של כן מצאתי עבודה, לא מצאתי עבודה. בשנת 2025, 50% מהתוכן הזה היה AI. זאת אומרת, נכתב על ידי AI. אני יודע לזהות כבר מקילומטר אם משהו נכתב בעזרת AI. רובנו כבר יכולים בצורה אינטואיטיבית להבין את זה. מה שהדבר הזה יוצר, להערכתי, זה דווקא התקרבות למקום האנושי יותר, ובעצם תיעדוף של הפלטפורמות לתוכן אנושי מקורי, שמייצר משהו מעבר לבנליות בינונית, וגם בפלטפורמות כמו טיק טוק לצורך העניין. אני שונא שמשקרים לי, אני חושב שכולנו כאלה, אבל אם אתה שם את המנוע על השולחן, ואם אתה אומר בריש גלי, אני מוכר לך כרגע, או זה AI, אז אני אגיד, תפדל, מגניב, אתה נותן לי ערך, אתה מצחיק אותי, אתה מבדר אותי, אתה מלמד אותי, מגניב. אבל אם אתה מנסה לזייף דופק, ואני תופס אותך על זה, אז הענישה שלי כצופה היא הרבה יותר חמורה, וככה אני אומר גם למפרסמים, אתם רוצים להשתמש ב-AI? תעשו את ה-AI הכי מוגזם ומצחיק ומודע לעצמו שיש. כל התהיו מודעים לעצמכם, אז זה פשוט יעבור יותר חלק בגרון. זהו. וואו, זה טוב, אני מסכימה. אני לא יכולה לדבר נגד AI, כי בזכותו אני עובדת ב3 עבודות סטודנטית ואימא בו זמנית, כאילו הדבר הזה הוא מכפיל את הכוח שלי ברמות. יש לי כמה סוכנים שכותבים פוסטים, מייצרים תוכן כל הזמן לכל מיני מקומות שונים. אבל אני ממש מסכימה, כשמרגישים את לנסות כזה לזייף, זה קרינג', זה לא נעים, זה כאילו, מה אתה מנסה לעבוד עליי, שזה בן אדם אמיתי, אני מרגיש, אני רואה בתמונה שזה לא בן אדם, זה בן אדם של AI, זה כאילו לא נעים. אז אם משתמשים בזה בצורה מודעת, שמודעת לעצמה, זה מדהים, ואם מנסים כאילו לעבוד על אנשים, זה יוצא רע. אז התחלת קודם סיגל לדבר על אחריות, הדבר הזה של ה-UAV, וכמה גם דברים אולי שאנחנו לא רוצים, מסרים שאנחנו לא רוצים יכולים להיוולד מהרשת, וגם לכל אחד שיש לו פה את הפלטפורמה שלו, נולדת לו גם איזושהי אחריות או איזה ישות וסל שיקולים כזה, האם להגיד למי הוא בוחר, להגיד מה הוא חושב על ההפגנות של החרדים ולצלם את הפקק מהדרך, להביע דעה על כל דבר שעובר בחיים שלו, ואולי השאלה כאן זה גם איך מנצלים את זה, מה הרגע שאומרים, אוקיי, יש לי כאן מסר להגיד ואני אנצל את הפלטפורמה שלי כדי להביע כאן משהו גדול ממני, ואנצל את ההשפעה והקהילה הזאת שצברתי, ומתי לא, מתי אומרים, אני לא נכנס למלחמה הזאת, או אני לא מוכן לחטוף את האש בפעם הזאת. אני בגישה שהקהל
לא חייב לדעת באיזה צד אתה נמצא או מה אתה, הוא גם לא בא לעקוב אחריך או לצפות בך בגלל המידע הזה. ואני מעדיפה לקחת את העדפות ולשים אותם במקומות שהם יותר מאחדים והם קונצנזוס, אם זה במקום לדבר על פוליטיקה אז לדבר על החקלאים ועל החיילים ועל דברים שאולי באמת אין פה משהו לנצל את הכוח דווקא למקום הזה ולא למקום ייקח לכיוון כזה או אחר. אז בעיניי דווקא יש משהו בניטרליות הזאת, במקומות שהם מפלגים, שאולי אפילו הקהל דווקא זה נותן לו איזושהי נחת רוח כזה, שהוא לא צריך עכשיו לדעת באיזה צד אני. וגם עוד דבר, גם אנחנו ככתבים וכעיתונאים שמסתובבים, היום אנחנו פה, מחר אנחנו פה, יש איזשהו משהו שהוא יותר נכון. לא לתת העדפה צד כזה או אחר, כי זה יתפס לא טוב, וזה אפילו יכול להיות משהו שישפיע על כל אופי התוכן, ואנחנו לא רוצים את זה. אני באמת חושב שאם זה משהו שאני לא מבין בו עד הסוף, בשביל מה? כאילו באמת, מה הערך שאני יכול להביא? אם יש ערך שאני יכול להביא, בעיניי לפחות, אני אביא אותו. אם יש קול שאני רוצה להשמיע, אני אשמיע אותו. אבל כל עוד זה לא משהו שאני חושב שאני באמת מבין בו מספיק, או שזה רלוונטי לעוקבים שעוקבים אחריי, מה הטעם שאני אשמיע את זה? זה באמת כאילו פשוט מאבד מהערך בעיניי. איזה hot potato. אז אני חושב שרובנו נמנעים מהדבר הזה. מן הסתם, מסיבות ידועות וקשות, כי אנחנו יודעים מה קורה במדינת ישראל ובכלל, והיכולת של אדם להתבטא בצורה חופשית הופכת ונהיית מוגבלת יותר ויותר, מכל מיני טעמים. יש אנשים שעשו מזה קריירה, וזה הציר שעליהם הם יושבים מול הקהלים שלהם, כן? הציר הפוליטי, ההזדהות המוחלטת עם צד כזה או אחר. אני לא יכול לדבר בשם אחרים, אני יכול להגיד שברמה האישית, אני תמיד יש לי ברומטר כזה שהוא נוגע למקומות מאוד עמוקים אצלי, ברמה המוסרית, ברמה האנושית. אם אני יודע שהדבר הזה מופר וחשוב לי להגיד משהו, אז אני אגיד אותו, כי המחיר על לאבד עוקב כזה או כזה, או בן אדם, זאת אומרת, זה לא מה שמוביל אותי, אבל אני מבין מאוד את העדינות שאנשים מתייחסים ללחלוק העדפה פוליטית או... כן. אני חושבת שאין דבר כזה להיות לא פוליטי או ניטרלי. הבחירה לא לדבר היא בחירה והיא אומרת הרבה. בתקופת המלחמה וגם המהפכה המשפטית, כל פעם שראיתי משפיענית שאמרה, אני לא רוצה להתבטא, יש לי עוקבות כזה, עוקבות כזה, דברים כאלה, הורדתי עוקב מיד, כי מבחינתי זה כאילו אומר הכל, הבחירה שלך לא להיות חלק. גם כשפנו אליי מארגונים פוליטיים שאני תומכת בהם וביקשו ממני שאני אצור תוכן, התנדבתי לעשות את זה כי אני מאמינה בזה, ובעיניי אם יש לי קול ויש לי השפעה והתוכן שלי מגיע להרבה עיניים ואני מאמינה במשהו, אני צריכה לעשות אותו וזו המחויבות שלי. אני גם חושבת שזה ממש ג'ן זי. ממש. אני מאוד מאוד מעריכה יוצרי תוכן שנאמנים לדעות שלהם ויש להם את האפשרות, כאילו כמובן להתבטא בכל סוגיה כזו או אחרת. אני חושבת שזה הדבר הנכון ביותר. גם לי כצורכת תוכן, אני כן מאוד מאוד נהנית לשמוע, גם אם זה דעות שהן שונות משלי. אנחנו לא יכולים לחלוק את הדעות שלנו. ואני ממש משתדלת לעשות את זה. אנחנו כתבים, אנחנו צינורות שמעבירים מידע, אנחנו לא פרשנים, ואנחנו צריכים לשמור על זה כמה שאפשר. דיברנו מקודם על זה שהסכר נפרץ, כן, הוא נפרץ, אז בתקופת הרפורמה המשפטית, וזה המשיך וכמובן התגבר עם קיומה של המלחמה, שעדיין נמשכת, אבל... אז יש אנשים שיכולים לעשות את זה. אני יכולה להגיד בתור צורך התוכן שמישהו שמנצל את הבמה שלו בשביל
לא להביע את הדעה שלו, אלא להתנגח באחר. אני עכשיו נהיה טרנד כזה שאני לא יכולה לסבול, שמישהו מעלה איזה משהו, מעלה איזשהו ריל, ואז כל המשפיענים בעצם חווים את דעתם על מה שהוא אמר. לא הבנתי, מה שיש לך להגיד, תגיד, ואני לא כל כך אוהבת אני לא נהנית מזה, ואני יודעת שזה גם חודר אלינו קצת, לעיתונאים. בסוף אי אפשר לעצור את זה, זה כמו גל שככה כולם נסחפים, אבל שוב, וזה ילך ויגבר עוד בתקופת הבחירות, אני מקווה שנצליח, שכל אחד יהיה לו עמוד שדרה מספיק חזק בשביל להתמודד, אבל שוב, יוצרי התוכן, זה המקום שלהם. אנשים צמאים לשמוע את מה שהם חושבים, מה שהם מאמינים, מבחינת, הם מייצרים קהילה. בסוף אתה רוצה לשמוע את מה שאותו בן אדם שאתה עוקב, מעריך וצורך ממנו מידע או קוד קופון כזה או אחר, כן, מה הוא חושב על מה שקורה. טוב, אז נגענו באמת בהרבה דברים. אנחנו נפנה עכשיו שאלה, ניתן הזדמנות לשאלה מהקהל. אני באה אלייך. תודה. שמי דוקטור דניה שפירא, ואני בין השאר גם בחינוך וגם בתקשורת, ואני ציפיתי, כשבאתי הנה, ציפיתי לשמוע איך אתם פועלים בתור משפיענים כדי לעמוד לצד המדינה. זה לא משנה לי שום גוף פוליטי ושום דבר. מה שחשוב לי, איך אנחנו נלחמים בכל גם הפייק וגם הרוע, ואיך שלא נגדיר את זה, שבא מבחוץ. וזה הדבר הכי חשוב, ולא שפה אחד נגד השני בארץ וכל הדברים האלה. זה הדברים הכי פחות חשובים כרגע. כי אם אתם משפיענים, אתם צריכים לעשות את זה לטובת המדינה. מי זאת המדינה? המדינה זה זאת שיוצאים נגדה בעולם. אני לא מדברת על זה שכולנו יכולים לרצות שמי שעומד בראשה לא יעמוד בראשה, אבל זה לא הדבר שאני ציפיתי ממשפיענים לעשות, אלא לעשות בתור גם בוגרי אוניברסיטת תל אביב, כי גם אני הייתי בחו"ל, והדבר שעשינו הכי הרבה זה בעצם להגן על המדינה מפני המתקפות עליה, לא כשהן נכונות, אלא כשהן לא נכונות. אני יכולה לענות על זה. אני מגדירה את עצמי כשמאלנית, פמיניסטית, ליברלית, חילוניה דתל"שית, והגעתי מעולם מאוד שונה, מחברה דתית, גדלתי בשטחים, ובתקופת המלחמה באמת אמרתי שהתבטאתי המון להפסקת המלחמה ושחרור החטופים, והיה מישהו שתמיד היה מגיב לי באינסטגרם, איך את יכולה להגיד דברים כאלה, איך את יכולה להגיד דברים כאלה, נה. והוא מאוד ביביסט, מאוד ימני, ולאט לאט התפתח בינינו שיח, ושיח מעניין. לא הפסקנו לעקוב אחד אחרי השני, לא עשינו בלוק, לא כזה, הפסקנו את השיח. באמת קיימנו דיונים עד שעות מאוד מאוד מאוחרות, ובאיזשהו שלב גם נפגשנו פעם לקפה, כי הוא ביקש ממני עזרה עם הלינקדין שלו, ואמרתי לו, תקשיב נריה, בוא נעשה פודקאסט ביחד. נמאס לי שכל מי שעושה פודקאסט מסכים אחד עם השני. בוא נעשה פודקאסט שונה, ששובר את תיבת התהודה, ומדבר משהו אחר. אתה תדבר את הדעות הימניות שלך, אני אדבר את הדעות השמאלניות שלי, אני אהיה פמיניסטית, אתה תהיה שמרן, ואנחנו ביחד נעשה משהו אחר. אז אני חושבת שזה בסדר להחזיק דעה שונה ומגוונת, ואת צודקת, צריך לדבר אותה, צריך לצאת מתיבת התהודה, זה לא יעזור שאני אדבר לאנשים שחושבים כמוני. זה מאוד מאוד תלוי בכל כך הרבה פרמטרים, ביכולת ההשפעה שלך. האם אתה חשוף באמת לגלובל או רק למדינת ישראל? יש כל כך הרבה מטרות ראויות כרגע, וזה כל כך אינדיבידואלי וסובייקטיבי, שמאוד קשה לענות על השאלה הזאת, אבל תודה. אני חושבת שיש הרבה מאוד משפיענים
הרבה מאוד יוצרי תוכן שמתחילת המלחמה עמדו לצד המדינה, פנו לקהל הרחב, הגדילו את הקהילות שלהם בעולם ועשו הרבה מאוד, מה שהמדינה לא עשתה, עשו המשפיענים, עשו יוצרי התוכן, והם עבדו בזה בחינם, הם עבדו בזה יום ולילה, אנחנו ראינו את זה ברשתות והיינו באמת מדווחים על זה, כי באמת היה ניתן ללמוד מהם, ואנחנו יודעים שבשלב מאוחר יותר גם הממשלה והמשרדים השונים נעזרו בהם, לא מספיק, לא מספיק, בסוף יש גבול לכמה שבן אדם יכול גם לעבוד בחינם, צריך לתגמל אותו על זה, זו עבודה לכל דבר, אנשים לא צריכים לעשות את זה בחינם, אבל יש לנו כוח, יש לנו יוצרי תוכן מדהימים, וצריך להשתמש בהם. אם המדינה תשכיל להשתמש בהם, אנחנו יכולים להגיע למחוזות נכונים, טובים, ולחזק את כולנו, בעיקר מדינת ישראל. שאלה ממש אחרונה מהקהל. רציתי לשאול משהו שגם מתקשר למה שהשאלה הראשונה הייתה בעצם, שהיא רצה להגיד שיש בעיה, שיש מסר, לא משנה אם הוא פוליטי, גם מסרים אחרים שהם לא נכונים, דיברו פה הרבה על האמינות, וגם הדובר הראשון התייחס לזה, שאני חושבת שהמפתח זה הנושא של האמינות, והשאלה איך יוצרים אתם, כי אנשים שהם בחדשות, יש להם את המגבלות שיש להם, יש את הצורך לבדוק, יש רגולציה, יש דברים. בעולמות של הרשת, כולם מדברים, ומי שיש לו אולי את הקול היותר רם, זה נשמע כאילו זה נכון, ואני מוצאת את עצמי בפיד, לפעמים עושה לייק, ושנייה אחרי זה מורידה אותו, כי זה נראה לי שזה AI. ואני אומרת, זה נכון, זה לא נכון. ומתי אני יודעת שזה לא נכון, אם זה הגיע לרשתות הרשמיות. אז השאלה, מה שלושתכם במקומות של היותר סושיאל, פה באמת חושבים שלאן אנחנו נגיע, כי עוד עכשיו אפשר לזהות את ה-AI, מה שאתה אמרת. עוד שנה לא נוכל לזהות לדעתי את ה-AI. מה אז עושים? ללמד חשיבה ביקורתית, להשקיע במקומות האלה שהם שנייה לפני שעושים את הלייק הזה, האוטומטי. רגע, מה הוא אמר? זה אני בעד או נגד, כאילו, לפעמים נכון יש את הקטע הזה, או זה אמיתי או לא. אז אלה המקומות שווה להשקיע. אני עושה את זה עם הילדים שלי, אני לא יודע, נכון, אנחנו צריכים כמדינה. אתה במקום אחר, לא כבן אדם פרטי, בטיקטוק, מה אתם עושים? אני לא יכול לדבר בשם הפלטפורמה, כי זה לא כובעי, זאת אומרת, אני לא מומחה למדיניות ציבורית בטיקטוק, אני עובד עם מפרסמים גדולים, ואני לא יכול גם לייצג את האלגוריתם. ככל פלטפורמה, כל הפלטפורמות, יש להם מנגנוני הגנה כאלה ואחרים, והם יצטרכו ללכת ולהשתכלל עם הזמן, בסדר? כי בסופו של דבר כולנו חווים את זה, אבל אני באמת חושב, ושוב, אני מפריד את עצמי שנייה מהפלטפורמה, אנחנו חייבים לעבוד על השריר הזה, ומה לעשות הולך להיות הרבה פייק בכל מקום, ואנחנו צריכים ללמוד פשוט אולי לא לסמוך, כאילו, זה באמת, זו שאלה נורא קשה, שאלה שאני שובר עליה את הראש הרבה, כן. כן, אז נראה לי שהקפנו יחסית הרבה דברים. תודה לכם על כל מה שהבאתם היום מעצמכם.